אתה רואה? וכולנו. עכשיו, את זוכרת שאנחנו דיברנו על הקושי שלי בלאכזב אנשים שאי אפשר לשדרג או אי אפשר להזיז את הארונות שלהם? את הארונות, כן. נכון. זוכרת. במטבחים... עוד יותר גרוע. לא. אוקיי. במטבחים התמונה אחרת. וואלה, ספר לי. דווקא במטבחים הרבה יותר קל לשדרג. הרי את יודעת שהמטבח זה החמ"ל של הבית. המטבח זה החדר שהכי עובד בבית. נכון. גם נמצאים במטבח רוב הזמן, הרוחות והוויכוחים ופה ושם. אוקיי. עכשיו, מכיוון שהמטבח עובד הרבה יותר מכל חדר אחר, אז גם ארונות המטבח עובדים הרבה יותר. לכן זה מתבלה יותר. נכון, במיוחד שבני הקטן, בין השנה וחצי, סוגר ופותח את הארון 60 פעם ביום. נכון. משחק. אוקיי. אז המסילות והצירים. עכשיו, אנשים גם, את יודעת, אנחנו היום חיים בעידן שאנחנו כל הזמן חשופים לרעיונות חדשים, אנחנו רוצים להתחדש, וגם את המטבח אנחנו רוצים לחדש. אבל מטבח זה הרי השקעה של הרבה כסף. ולא תמיד אנחנו רוצים לעקור את כל המטבח ולהעיף אותו. מצד שני, אנחנו רוצים שינוי. עכשיו, מה שאנחנו רואים הכי הרבה במטבח זה קודם כל החזיתות. נכון. עכשיו, אם המטבח, נאמר הוא מטבח עם פורמייקה, אנחנו אפילו לא צריכים להחליף את החזיתות, אפשר להדביק פורמייקה חדשה. על הפורמייקה. על הפורמייקה, או לקלף את הפורמייקה. אז הנגר לוקח את זה מאיתנו ועושה את העבודה? אוקיי, מחזיר. עכשיו, מעבר למראה של המטבח, יש גם את הפרזולין של המטבח. הרי פעם, כל המגירות היו עם המסילות הלבנות הפשוטות, שמוצאים, סוגרים. היום, הסטנדרט, את יודעת שאת בלום וגרס, אגב, בלום מושן, מה שכולם מדברים על בלום מושן, למעשה על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מנגנון של טריקה מבוקרת. את יודעת שאת דוחפת את המגירה, זה נבלם ונכנס פנימה. עכשיו, בלום, הדגם שלהם זה נקרא בלום מושן, וכולם מדברים על בלום מושן. וכולם כבר עושים את זה בעצם, זה לא רק שלהם. יש את זה גם לגרס וגם להטיש וגם לכל מיני חברות. עכשיו, נאמר ויש לך מטבח ישן, והמגירות עם המסילות הישנות. לא בעיה. אפשר להחליף את המגירות האלה למגירות עם המסילות החדשות האלה. ועדיין, כאילו, אתה אומר, את לא עושה מטבח חדש. אני רוצה להבין. כי אתה אומר לי, תחליפי את המגירות, תחליפי את החזיתות. לא, את בסך הכל... תראי, להחליף מטבח חדש זה לעקור את המטבח ולהחליף את השיש וכל מיני דברים כאלה. לא צריך. המבנה של המטבח נשאר במקום. אפשר להוציא את המגירות האלה, לעשות מגירות חדשות, אפשר להחליף את החזיתות, גם צירים. צירים זה דבר הכי פחות בעייתי. אם אנחנו החלפנו את החזיתות, אנחנו יכולים לשים צירים חדשים. דרך אגב, יש גם צירים בולמי טריקה, שזה גם נחמד. ורעיון מעולה, עם ילדים בעיקר. נכון. עכשיו, אם יש לנו מטבח שהחזיתות שלו זה לא פורמייקה, זה פורניר. זה קיבל פה שריטה ושם מכה. אז איך אנחנו מתמודדים? לא בעיה. אפשר לפרק את החזיתות, לתת לנגר, לעשות לזה שיפוץ, הוא יכול ללטש, להדביק פורניר מחדש, לעשות לזה צבע מחדש, כך שבכל מה שקשור למטבח שלנו, הרבה יותר קל. מבחינה כספית זה גם יוצא הוצאה באמת חצי מחיר מלעשות חדש? זה יוצא הרבה פחות. הרבה פחות אפילו. הרבה פחות. איזה יופי. בשורה. נכון. גדעון יובל, הבאת לנו בשורה. That's what I do. ועל כך אני מודה לך. תודה רבה, וכמובן שלשאלות נוספות, האתר שלנו עם הפורום מחכה לצופים, בכיף. ואני אשמח לבדוק כל בקשה, ואם רוצים לשלוח לי סרטוט של המטבח או שרבוט, בשמחה, ואני יכול לייעץ וגם להפנות למי שיכול לעשות את העבודה. תודה רבה.